אמרת משהו לשרון אחרי הדייט של אתמול? שום דבר. אמרת משהו ללילה? לא. לא יכולתי להסתכל עליה. הבאתי אותה הביתה ואמרתי שכואב לי הראש. בכל מקרה, אנחנו חייבים לגמור את זה היום וזהו. חכה, קודם נברר אם זה נכון בכלל. ראית בעיניים שלך איך הם התחילו להתלחש. פשוט תשאלי אותו, מה הוא מסתיר? אני לא רוצה לשאול אותו את זה. אם זה לא נכון, אני סתם אצל חברה קנאית וקטנונית ומגעילה, ואז היא ייגמר. בוא נהיה בטוחים שיש שם משהו לפני שאנחנו מפוצצים את זה. אז דרך היחידה היא לרגל לכם. רעיון מעולה. כל אחד יעקוב אחרי הבן זוג שלו, וברגע שהם יהיו ביחד, ישר נודיע אחד לשנייה. בסדר גמור מבחינתי. תבדקי מה התוכניות של שרון, אני אבדוק מה התוכניות של לילה. אם לשניהם יש תוכנית באותו מקום ובאותו זמן... בינגו. תופסים אותם על חם. כמה זמן לוקח לך למצוא נעליים? אני מצטער, אני לא זכרתי שכוונו להיפגש עכשיו. לא קבענו מראש, אבל קיץ, חופש. החלטתי להיות ספונטנית. טוב, יאללה, שים את הנעליים ובוא כבר. אתה לא עונה לשיחה? בדרך כלל אני לא עונה לחסוי. וחוץ מזה, אני עם חברה שלי עכשיו שיחכו. בדיוק, אני הכי חשובה. טוב, אז חכי פה רגע, אני הולך לראות עם הנעליים בחדר כביסה. אני צריכה לדבר איתך דחוף. תחזור אליי. טוב, אז נתראה מחר. בטח. הלו. כן, מצטער שלא יכולתי לענות, לא הייתי לבד. כשאני בדרך הביתה עכשיו, את רוצה להגיע. אז אני מחכה לך שם. שרון, שרתי אצלך בביתה, המפתחות שלי. סבבה. והאמת שלא חשבתי שיהיה כיף עם שרון, כי תמיד הכרתי אותו בתור האח הגדול והקשוח של דקל. דווקא היה מגניב. כן. אפילו שאני חייב לומר שאני לא רואה אותו ותמיד מחזיקים הרבה זמן מעמד. באמת? למה? לא יודע. הם לא נראו הכי אוהבים או משהו. את לא חושבת? לא יודעת, היא נראתה לי שמחה. את שומעת? ראיתי שיש איזו הופעה בעיר, משהו של אלתורים. צריך להיות נחמד. בא לך ללכת? מתי זה? לא יודע, יש בכל מיני תאריכים. אפשר בשבוע הבא מתישהו? אפשר גם לנסוע מהבוקר לעשות יום כיף. סבבה. את לא רוצה לענות? מה, אני איתך עכשיו? זה בסדר, אני לוקח משהו לשתות בינתיים. תעני. אולי הם במטבח, על השיש? לא, לא הייתי שם בכלל. יואו, איזה קטע, הם בכלל נפלו לי בין הכריות. איזה מצחיקה. טוב, אני חייב ללכת להתקלח. כן, אני גם צריכה ללכת כבר. אז ביי. ביי, אני רק אקח כוס מים ואני אצא. Yeah.